דבר תמוז כוונר מערבי לכבוד הצדיק אבטח בשירי על התורה חיבור מופלא שזר הוא רבנו חיים בן עתר אני אבצע אשיר לכבוד אור יקר אני אבצע אשיר לכבוד אור יקר הוא רבנו חיים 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 בן עתר נגלה ליחיד הוא הצדיק אשר בחייו ידמי נשמת משיח עליו נאמר הוא רבנו חיים בן עתר אני אבצע אשר לכבוד אור יקר אני אבצע אשר לכבוד אור יקר הוא רבנו חיים הוא רבנו חיים הוא רבנו חיים ורבנו חיים בן עתר תורתו מתוקה מדבש ומזרח עוסקי תורתו נקראים ילדו על ידי לימודו את יצרנו נכבוש זכות רבנו